אז שלום לכולם. כן, בבקשה, פני. כשעברת לעסקי, אנחנו שואלים שאלות, את עונה על השאלות? אני? לא כתוב שזה... לא, לא, אני, רק אני. כתוב רק בייקר, אז אני לא יודעת אם זה את או מישהו אחר. זה העניין בחשבון עסקי. אני אסביר לכם, הרבה שאלו, קודם כל אני חייבת להגביל את שעות הפעילות בקבוצה, כי כמו שאתם ראיתם, אנשים ביום שישי, בשלוש, בחמש אחר הצהריים, אותי זה מוציא מדעתי, וזאת הסיבה הראשונה להגביל שעות. שתיים, אני רוצה להגיע למצב שבו כשאני ממליצה על מוצר, אני ישר אקשר לקטלוג, כך שהיכרות המוצרים תהיה יותר לעומק. אלו שתי הסיבות שעברנו לחשבון העסקי. מעבר לזה, אין בזה שום יתרון, אבל זה העניין לכל מי ששאל למה עברנו. אוקיי, שאלות על נושא ההדרכה שלנו, רגע. שאלות על נושא ההדרכה שלנו בשבוע שעבר, ילדים, קשב, ריכוז, אוטיזם, בעיות רגשיות. אם יש שאלות, זה הזמן לפני שככה כולם תעלנה. יש לי שאלה, למה הוחלף הפרוביוטיקה של הילדים? כי זה מוצר משופר, זאת אומרת, את יודעת, התחום הזה הוא תחום מאוד מאוד דינמי ומאוד מאוד נחקר. המוצר הישן, ב-NB1 היה זן אחד של חיידקים, ובמוצר החדש יש 4 זנים של חיידקים, כאשר כולם מותאמים לתינוקות. אבל זה בהחלט, בהחלט מוצר משופר, וגם אני רואה כבר בעבודה שלי שמגיבים לו מהר יותר, זאת אומרת, תינוקות וילדים עם קולי, כאבי בטן, ריפלוקס, התגובה היא הרבה יותר מהירה מאשר למוצר הקודם. בהחלט, בהחלט רואים שינוי. תודה. בבקשה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל לשוחח על הנושא שלנו היום. אני כרגיל, לפני כל הדרכה, עושה ככה איזושהי עבודת... מחקר וקוראת ומנסה לדייק את הדברים כמה שיותר. אז אנחנו מדברים היום על בעיות רגשיות אצל מבוגרים, ואני בטח לא צריכה לומר לכם עד כמה הנושא הזה הוא כל כך רלוונטי ואקטואלי היום בעידן הקורונה. רמת החרדה של המטופלים שלנו עולה בצורה השלטונות והתקשורת כמובן דואגים ללבות את זה. יש לי מטופלים שלא יצאו מהבית מתחילה. לא. זהו. זאת שאת יכולה להפוך את זה ואירוע אותו משחקה. אז עוד פעם, אני חוזרת לנושא שלנו. אנחנו מדברים בעצם על סיטואציה של ארץ שהיא מלכתחילה ארץ מאוד מאוד... לא שומעים. לא שומעים אותי? מקוטע. מקוטע או שלא שומעים בכלל? שומעים מצוין, רק תשתיקו כל מה ש... עכשיו שומעים. עכשיו שומעים? אוקיי, בסדר. שנייה, בגלל שאנחנו מקלטות... אתם עושים לא לעשות את הילדים. סידר אותה. שנייה, מה אם נשכח? אין לא לעשות את הילדים. סידר אותה. אני לא יודע, זה מישהו כאן. אוקיי. אנחנו מדברים על תגובה שהיא מאוד מאוד מאתגרת, בארץ שהיא ולחתכים הארץ מאוד לחוצה, אבל אתם יודעים, אני קצת חקרתי מספרים, ואני רואה שבצרפת ובנורווגיה, ובטח בארצות הברית, הצריכה של אותם חומרים פסיכיאטריים, היא לא פחות מאשר אצלנו בארץ, אז בואו תבינו על איזה מספרים אנחנו מדברים. אז 50-75% מהביקור אצל רופא משפחה קשור בעקיפין או במישרין למצב של סטרס.
ואני רוצה כרגע לחדד ולומר, כשאנחנו מדברות על סטרס, אני חושבת שאני לא מקליטה, אז כשאנחנו מדברות על סטרס, אני מזכירה לכם מהדרכות הקודמות, יש סטרס רגשי, שזה מה שאנחנו נרחיב ונדבר על היום, יש סטרס פיזיולוגי, שזו מכה, תאונה, עומס עבודה, כאבי גוף, דלקת, ויש עומס או סטרס כימי, שזו הרעלה, הרעלה של תרופות, הרעלה של סיגריות, הרעלה של חומרים במזון, אבל אנחנו מכניסים מבחינת הגוף, מבחינת המוח, מבחינת הכבד, שלושת הסטרסים האלה יוצרים בסופו של דבר את אותה תגובה רגשית ואת אותה תגובה פיזית, ואנחנו תכף נבין למה. אז אנחנו עכשיו מבינים שחלק גדול מהביקורים אצל רופאי המשפחה קשור באחד מסוגי הסטרס האלה. התרופות היותר נמכרות והיותר נפוצות קשורות להפרעות רגשיות. זאת אומרת, נתח גדול מאוד משוק התרופות, שזה שוק שמגלגל כספים, שוק שולט, שוק שמכתיב מדיניות, השוק הענק והנצלני הזה בעצם ניזון מאוד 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 מהבעיות הרגשיות של האנשים. ואז אנחנו בהחלט בהחלט יכולים להבין את הסבב הזה שעושים על הקורונה, עם החיסונים כמה כסף ירוויחו, ועם העלייה במצב החרדה של האוכלוסייה, והפנייה של האוכלוסייה לתרופות שמשכחות את החרדה, אנחנו יכולים להבין איך כל העניין הזה בעצם תופס תאוצה כל כך גדולה בעולם כרגע. כדי להבין יותר טוב מה מנהל אותנו פיזית, מה מנהל אותנו רגשית ומה מנהל אותנו שכלית, אני רוצה שנבין קצת יותר את המנגנוני פעולה, ואנחנו נתחיל עם המוח. המוח מורכב בעצם משני מוחות. יש את הקורטקס, יש את קליפת המוח, שהיא המוח החדש יותר, היא המוח שהתפתח בתהליכי אבולוציה אחרונים, וזה אותו חלק במוח שאחראי על הדיבור ועל המחשבה. זה נקרא קורטקס, קליפת המוח. ומתחתיו, בפנים יש את המוח הרגשי, ודרך אגב, מה שמאוד מאוד מדגישים לאחרונה, זה שיש הפרדה מוחלטת, זאת אומרת, הם פועלים כשתי מכונות בנפרד, הן לאו דווקא מזינות אחת את השנייה. המוח הרגשי הוא המוח הקדום, הוא המוח שאחראי על התחושות הפסיכולוגיות, והוא בעצם זה שמנהל גם את התחושות הפיזיולוגיות, שימו לב, שיוצרות, שנוצרות, זאת אומרת, הדופק לב המואץ כתוצאה מהפחד, ההזעה כתוצאה מהפחד, מנועלות על יותר אותו איבר פנימי, כדור, שנקרא המוח הרגשי. הוא המוח הפרימיטיבי יותר, והוא מחובר ישירות לגוף. הקליפת מוח היא המחשבה והדיבור, היא נשלטת. קליפת המוח נשלטת, אני יכולה להגיד לעצמי, אתי תשתקי, תפסיקי לדבר, או אני יכולה לשלוט ברמה מסוימת על המחשבות שלי, אבל אני לא יכולה, או הרבה פחות יכולה, לשלוט על הרגשות שלי, על המוח הראשוני, הפרימיטיבי, הקדום. ועוד יותר פנימה, החלק הפנימי ביותר של המוח זו האמיגדלה, עברון קטן שמכיל המון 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 נוירונים, והוא המקור הראשוני לתחושות הפחד שלנו. ומה שמאוד מאוד חשוב להבין, וזה יסביר המון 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 דברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, זה עד כמה אנחנו כבן אדם מסוגלים לנהל את התקשורת בין שני המוחות האלו. והסימביוזה והיכולת של שני המוחות האלו לעבוד אחד עם השני נקראת אינטליגנציה רגשית.
מושג שנקבע בפני כמה עשרות שנים, ומאוד מאוד עלה לכותרות. חוקרים באוניברסיטת ייל הגדירו ארבעה מדדים, וזה משהו שחשוב מאוד, שכשאנחנו באים ויושבים מול מטופל עם בעיות רגשיות, שנדע לענות לעצמנו עד כמה הוא עונה למדדים האלה. ושימו לב לארבעת המדדים שמודדים אינטליגנציה רגשית. אנחנו תכף נבין גם איך זה משפיע על התפתחות של חרדות ומצבים אחרים. אחד, זה היכולת לזהות באיזה מצב רגשי אנחנו נמצאים, ואיזה מצב רגשי נמצא זה שלפנינו. קודם כל לזהות את זה, לזהות את זה ברמת השכל. הדבר השני זה היכולת להבין את ההשתלשלות הטבעית של הרגשות. ואני רוצה להסביר במה מדובר. יש הרבה אנשים, או אנשים בעיקר מוקרים, אני יכולה לומר, עם התפרצות, פתאום התפרצות של כעס, התפרצות של זעם, התפרצות של בכי, אבל קודם לזה איזשהו תהליך. ואם יש לנו את היכולת הרגשית להגיד, רגע, הנה, אני נכנס עכשיו לאיזושהי סערת רגשות, או מקרה אחר של אני עייף רצח, אני הולך לאוכל, האינטליגנציה הרגשית צריכה להגיד לנו, לא, אתה עייף, מה שאתה צריך לעשות עכשיו זה לישון, לא ללכת לאוכל. זאת אומרת, לזהות איפה אני נמצא, איפה האחר נמצא, ולמה אני נמצא במצב הזה של העצב, למה אני נמצא במצב הזה של התשישות, היכולת בעצם החיבור המאוד בסיסי והראשוני של הבן אדם לעצמו. החלק השלישי, זה היכולת להפעיל שיקול דעת. שיקול דעת בנוגע לרגשות שלנו, ושוב לרגשות של זה שעומד מולנו. האם זה שעומד מולנו הוא זקוק לאמפתיה? האם הוא זקוק לחיבוק? האם הוא, אני צריכה לכעוס עליו? האם זה צודק שאני אכעס עליו? או לנסות להבין מה קורה? והחלק הרביעי זה ההתמודדות. היכולת להתמודד עם הרגשות שלנו והרגשות של אחרים. כי מה זה בעצם חרדה? בואו נחשוב רגע, מה זה חרדה? אנחנו פוחדים ממשהו שלא אירע עדיין, לא קיים, קיים בדמיון שלנו. אם אנחנו בעצם עובדים לפי ארבע הכללים האלה, אז הבן אדם או המטופל שלנו אמור לזהות. להגיד רגע, ממה אני מפחד? למה אני מפחד? למה אני מצוי במצב הזה? מי מהסביבה שלי יצר את המצב הזה? זאת אומרת, להפעיל שיקול דעת ושכל בהתמודדות עם רגשות. זו אינטליגנציה רגשית על פי מדדים מדעיים. ומה שהם טוענים החוקרים האלה, וזה באמת מאוד מעניין לראות את זה, זה שהאינטליגנציה הרגשית היא בעצם המדד האמיתי לכמה הילד הזה הולך להצליח כבן אדם מבוגר. שימו לב, לא השכל, לא היכולת הקוגניטיבית, לא רמת ה-IQ, אלא האינטליגנציה הרגשית היא המדד לאן הילד הזה יגיע. נכנסים פה המון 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 דברים. אבל כדי לפשט את המדדים האלה, בואו ננסה לחשוב על השמנת יתר כבעיה רגשית. השמנת יתר זה ברוב המקרים גם בעיה רגשית לצורך העניין. ואם מישהו רוצה להיכנס לתהליכי הרזייה, או אנחנו רוצים להעביר מטופל שלנו תהליכי הרזייה, ואנחנו ננסה להכניס את זה לתוך ארבע המדדים האלה, אז אנחנו בעצם צריכים להסביר את הבן אדם, כל פעם שאתה פונה לאוכל, או כל פעם שאתה פונה למתוק, איזה מנגנונים אתה מפעיל, איזה מנגנוני פיצוי אתה מפעיל. האם זה בא בעקבות עצב? האם זה בא בעקבות כעס?
האם זה בא בעקבות העיפות? מה הביא אותך למצב הזה? איזה דרך אחרת חוץ מאוכל אנחנו יכולים להתמודד במצב הזה? ותראו פתאום כשאנחנו מורידים את זה לרמה של אוכל או השמנה או ביס או, או אפילו בעיות אכילה אחרות, ונכניס את זה לתוך איזושהי מסגרת כזו, אז נוכל בעצם לעזור למטופל שלנו להבין טוב יותר למה הוא מצוי בסיטואציה הזו שהוא רץ לאוכל בעקבות כל משברון, ואני מדברת על משברים קטנים מאוד שתוקפים אותו במהלך חיים. אז זה ככה באופן כללי לגבי איך אנחנו מנהלים את הקשר בין הרגש לשכל. ויש לנו מטופלים שהשכל שולט באופן מוחלט על הרגשות, ואז אנחנו נראה המון הפנמה והמון הדחקה ואי יכולת להביע רגשות החוצה, אי יכולת לשתף אחרים ברגשות שלנו, שזה מחלה אחת, ולעומת זאת המטופלים המאוד מאוד מוחצנים, שהקרביים שלהם בחוץ, והם חרדים, והם משתפים, והם מדברים, והם מספרים. דרך אגב, זה מצב עדיף. זאת אומרת, זה מצב שהופך את היום-יום שלהם ושמסובבים אותם לפחות נעים, אבל אלה שאוגרים ושומרים את הטינה ואת הכעס ואת המרמור, עשויים להיות חולים במחלות קשות יותר. הגירה הזו של רגשות שליליים והחוסר יכולת לבטא אותה בחוצה, ואז אנחנו יכולים לראות את זה בצורה מאוד מאוד יפה בכבד ובסימפטומים שקשורים לכבד, היא יותר בעייתית. ואנחנו נתחיל ונדבר על דיכאון, שזה מצב נוראי. זה למי שלא... אני שומעת, אבל זה נתקע לי, לא רואים את התמונה. מה קרה? יש את כולם לעבור למיוט. רואים מצוין. דיכאון זה מצב שמי שלא חווה אותו, ואני באופן אישי גם לא חוויתי אותו, אבל התיאורים והסבל, חלק גדול מההתאבדויות זה בעצם על רקע של דיכאון, כי אנשים בעצם לא מוצאים טעם להמשיך את החיים, החיים בשחור, אין יכולת בכלל לראות את האור בקצה המנהרה. ושימו לב לנתונים מאוד מאוד מעניינים, דרך אגב שאני מצאתי בכמה ספרים, וגם בביוקר יש הדרכה שלמה על הקשר בין דיכאון ודלקת, וזה מדהים, כי בכמה מקומות שקראתי כולם חזרו בסופו של דבר לאותה נקודה, לנקודה של הדלקת, ואני אנסה להסביר לכם את המנגנונים שפועלים ומפעילים את זה. עכשיו, זה דבר מדהים ואדיר, אם נוכל, בעצם כל הגישה החדשה, אנחנו קצת דיברנו על זה בעבר, ואנחנו נרחיב על זה בהווה, היא בעצם לנסות להגיע לבעיות רגשיות, לאו דווקא בתרופות פסיכיאטריות או בסמים דרך המוח, אלא להגיע לבעיות רגשיות דרך הגוף, זו גישה שהיא הפוכה לגמרי. אז אנחנו היום יודעים שיש קשר ישיר בין אותו מוח כדור לבין כל מערכות הגוף, אני מדברת עוד פעם, הלב, דם, חיסון ועיכול, ועד היום אנחנו אומרות לעצמנו, כן, אם יש מעי רגיז, אז בואו אולי נטפל דרך המוח, ובעצם היום מה שהם אומרים, הרבה, זה נקרא פסיכיאטריה החדשה, זה בואו נטפל במוח דרך הגוף, דרך הלב, דרך האדרנל, דרך הטריס, דרך מערכת העיכול. אז מה שככה סטטיסטית, ואיך הגיעו לנושא הזה של הדלקת, הגיעו אליו מכמה כיוונים. אחד, ראו שיש התאמה מאוד מאוד גדולה ביחס בין תמותה ממחלות לב ושבץ מוחי,
במדינות מסוימות לבין דיכאון. זאת אומרת שככל שיש באותה מדינה חולי קרדיו-וסקולר, ככה יש באותה מדינה יותר חולי דיכאון, ודיכאון זו מחלה לכל דבר. וההפך, אם אין הרבה חולים במחלות קרדיו-וסקולריות, גם יש פחות חולים בדיכאון. ועל ידי זה בעצם הבינו, רגע, חייב להיות קשר בין שני המצבים האלה. מה הקשר? מה הקשר במחלות קרדיו-וסקולריות לדיכאון? והקשר נמצא בשני אלמנטים שקשורים אחד לשני. אחד, זה דלקת. עלייה ברמת הציטוקנים. אתם זוכרים את הציטוקנים שדיברנו עליהם בהדרכה על מערכת החיסון, אם לא תקשיבו לזה שוב. דלקת זה מצב שבו הגוף בעצם מייצר נוגדנים, שנקראים ציטוקנים, כדי לעלות את רמת הדלקת, שיש לזה פן חיובי, הוא מפעיל בעצם את מערכת החיסון. הוא אמור להפעיל אחר כך ציטוקנים ודקאים שיורידו את רמת הדלקת. כשהוא לא עושה את זה והדלקת בעצם ממשיכה והולכת ומחמירה ונהיית כרונית, היא תוקפת גם את הלב וגם את כלי הדם. ויש מתאם, יש תאום, בין גורמי סיכון לדיכאון לגורמי סיכון לעלייה ברמת הציטוקנים. א', כי זה יוצר דלקת באזורי המוח. בדקו וראו בניסויים שמתן של ציטוקנים מעלה את רמות הדיכאון. קודם כל, ככל שרמת הציטוקנים, ככל שרמת האלמנטים הדלקתיים בגוף שלנו עולה, אנחנו נהיה יותר ויותר נוטים לדיכאון. דרך אגב, שוב תסתכלו על עצמכם, במצב של כאבים קשים, במצב של שפעת, אנחנו מדוכדכים. אבל אנחנו כאנשים בריאים מדוכדכים, והגוף משתלט על זה. חולי דיכאון, הגוף לא משתלט על זה. זאת אומרת, הם הולכים ונהיים יותר דלקתיים, ועם זה, בתיאום, הם נעשים גם יותר מדוכדכים. זה אומגה 3 עושה פה פעולה כפולה. עכשיו אני מדברת בדיוק. זה גם דלקת, גם אנטי-דלקתי וגם מרומם מצב רוח, כאילו דלק למוח. אני מגיעה לזה בדיוק. והצעד הנוסף בעצם שראו זה שיש את האומגה 3, שיודעת גם לפעול כנוגדת דלקת, וגם יודעת בעצם לעבוד ברמת המוח. שני שליש מהמוח שלנו, שימו לב למה שאני אומרת, שני שליש מהמוח שלנו, אלו חומצות שומן. החוסרים באוכלוסייה הם מטורפים, גם אני כנטורופתית, גם אתם תסתכלו ותגידו כמה פעמים בשבוע אנחנו צורכות דגים שמנים, או עצות, אני בכלל לא אוכלת עצות. זאת אומרת, אנחנו בהחלט בהחלט מתקיימים במצב קבוע של חסך בחומצות שומן אומגה 3, מה שיעלה את רמת הדלקתיות שלנו, מה שיעלה את רמת הסיכון למחלות כרוניות, למחלות קרדיו-וסקולריות, ובעצם פוגע בעמידות הרגשית שלנו. המקור הטוב לאומגה 3, כמו שדיברנו, זה הדגים הקטנים, המקרלים, האנשובי, הסרדינים, הסלמון. ועוד משהו שהצלחתי לפצח היום, אתם יודעים, הרבה פעמים קורה לי שאני יודעת משהו, כי אני צופה אותו מול המטופלים שלי, ואני לא יודעת להסביר אותו, ואני אמרתי לכם בהדרכה קודמת למי שהייתה נוכחת, שיש את האומגה 3 הצמחי, שעל פניו מספק את אותה רמה של EPA ו-DHA, והוא עובד פחות טוב במצבים רגשיים. אני אמרתי את זה בהדרכה קודמת, ומתוך הכנה להדרכה היום אני מבינה למה. כי כשהאומגה 3 מגיע ממקור צמחי,
נדרש שלב מטבולי נוסף כדי שהוא יהיה פעיל בממברנות של התאי עצב. אני חוזרת על עצמי. כשאנחנו צורכים את האומגה 3 מהשמן דגים באופן ישיר, העבירות, החדירות ורמת הפעילות שלה על תאי העצב, שם היא מוכסנת, היא ישירה. כשאנחנו נוטלים אומגה 3 ממקור צמחי, הדרך היא לא ישירה, הוא צריך לעבור איזשהו היפוך מטבולי, ורק אז הוא יכול לפעול בתאי העצב. ולכן, באופן חד משמעי היום אני יכולה לומר, ושאלו אותי הרבה גם בקבוצה וגם בהדרכה הקודמת, מה קורה עם האמא טבעונית, והיא רוצה לטפל בילד שלה שיש לו תסמונת אוטיסטית. ואני אומרת חד משמעית, חד משמעית, אומגה 3 ממקור של דגים. ואני עוד פעם חוזרת ואומרת, אנשים, יש הבדל עצום, ענק, בין האומגה 3 של ביוקר לאומגה 3 של חברות אחרות. אני יודעת שהוא הרבה הרבה יותר יקר, אבל קודם כל הוא זמין פי 3 לגוף. המולקולה שלו הוא קטנה בפי 5 מיליון, כך שהעבירות של ה-BBB היא הרבה יותר גדולה, הרבה יותר מהירה. ואם אנחנו חושבים שצריך לקחת קפסולה אחת במקום 3, אז אני חושבת שגם ברמת המחיר אנחנו מתאזנים. אבל אם אתם עובדים עם בעיות רגשיות או על הספקטרום האוטיסטי, אני ממש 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 חד משמעי לא לרדת מהאיכות של האומגה 3, כי זה גם לא יעבוד אחרת. אז מה אנחנו עושים בעצם? אנחנו יושב מולנו חולה דיכאון עכשיו, הוא על תרופות פסיכיאטריות או לא על תרופות פסיכיאטריות. גם במצב של הדיכאון כמובן שיש ספקטרום מאוד מאוד רחב של דיכאון, בין מצב של דכדוך לנטיות אובדניות, והפער הוא מאוד מאוד גדול, וזה גם מה שיגרום לנו להחליט עד כמה אנחנו משחקות. אם יש נטיות אובדניות, אנחנו לא נשחק עם התרופות הפסיכיאטריות, ואם זה רק דכדוך ואיזושהי פגיעה קלה בתפקוד היומיומי, אז אנחנו כן ננסה לגמול אותו מתרופות פסיכיאטריות. ואז מה שאנחנו צריכות לבדוק, זה האם יש דלקת כרונית בגוף, איפה היא מתקיימת ומה המקור שלה. דלקות פרקים יהיו מאוד מאוד נפוצות, בעיות עיכול ברור שתהיינה נפוצות, בעיות אור, דלקות באור, אטופיק דרמטיטיס יכולה בהחלט, פסוריאזיס יכולה להופיע בהחלט כחלק מהסינדרום. ואז אנחנו כמובן משנות את התזונה בהתאם למצב מערכת העיכול, אם זה קנדידה, זה תזונה קנדידה. אם לא, אז אנחנו מורדות פשוט חומרים אלרגנים מהתזונה, בעיקר חיטה, מוצרי חלב וסוכר. נותנות את האומגה 3 במינון של ביוקר, כדור עד 2 כדורים ביום, זה המקסימום שאני נותנת. כדי להגיע לאלה, אתם תצטרכו לתת 6 ביום של חברה אחרת, וזה ממש ממש לא הגיוני. נטפל במעיים, המעיים מאוד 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 קשורות, ודיברנו על זה והסברנו על זה, אז ביו-אצידופילוס הוא must, אין מצב לטפל במצבי דיכאון, בלי להשתיל חיידקים. ואני בהחלט, בהחלט, בהחלט אשתמש בחוצה בוזרלית של ביוקר, שזה הלבונה, הקורקום, הג'ינג'ר בפירות יער, הוא גם נוגד חמצון, גם נוגד דלקת, ואז מה שאני עושה בעצם במצב הזה של הדיכאון, אני מורידה את רמת הדלקת, אני מורידה את המתקפה הציטוקנית על הגוף, אני מחדירה למוח כמויות של אומגה 3, תאי העצב מתחילים לעבוד בצורה תקינה, התקשורת בין המוח למערכות הגוף הופכת להיות תקינה יותר. אתם יכולות לעשות פשוט עבודה מדהימה. אני יכולה לשלב את ה-B וה-B6 כדי לשפר את רמת האנרגיה, לשפר את רמת המצב רוח, במידה והוא נוטל תרופות פסיכיאטריות,
אפשר בליווי של רופא ומתוך רצון של המטופל בלבד, להתחיל להוריד בתהליך הדרגתי מאוד ואיטי מאוד את המינונים של עכשיו. זה גמילה מסמים. גמילה מתרופות פסיכיאטריות זו גמילה מסמים לכל דבר. אז לעשות את זה בתהליך מאוד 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 הדרגתי. אז מה שאנחנו בעצם מסתכמות מאורות במצב של דיכאון, לשים מאוד מאוד לב לדלקת, לחפש את מקור הדלקת, לעשות שינוי תזונתי, להעלות את רמות האומגה 3 בגוף, ולהשתמש בתוספים שיסייעו לנו להוריד את רמת הדלקת. בהקשר של האומגה 3, אני רוצה לציין פה תוסף נוסף, שזה האבץ מתיונין. אם תחשבו מישהו גם אוכל זוועה וגם מעשן, והרבה פעמים הם גם צורכים אלכוהול, והוא כולו עמוס ברגשות שליליים, הכבד שלו עמוס מאוד מאוד מאוד. האומג 3, כדי להיות פעיל צריך לעבור איזושהי טרנספורמציה בכבד. אם אנחנו נותנים את האומג 3, עם האבץ מתיונין, הוא מנטרל את הרעילות מהכבד, זה הופך את האומגה 3 להיות הרבה הרבה יותר יעילה. זאת אומרת, אנחנו נספוג חלק יותר גדול ממנה, וחלק גדול יותר ממנה גם יגיע למוח. אז קודם כל, שימו לב לזה, ואם מישהו עוד פעם עמוס ברעלים, תרופות, סיגריות, כעס, שימו לב לשלם את האבץ מתיונין עם האומגה 3. והדבר הנוסף והמאוד מאוד מאוד חשוב בהקשר של דיכאון, זה הנושא של ויטמין D, גם משהו שנבדק ונחקר סטטיסטית, שאנשים עם דיכאון סובלים מחוסרים מאוד מאוד גדולים בויטמין D, ויש לנו פה לופ. למה לופ? כי הם לא הולכים לשמש. השמש היא אנרגיית חיים, השמש היא אנרגיית שמחה. לקחו אותה מאיתנו בגלל כל מיני, חברות מסחריות, מסנני קרינה, עשו עלינו סיבוב גם בעניין הזה, השמש היא דבר נהדר, אי אפשר לחיות ואי אפשר להיות שמחים, לא נחשפים בשמש, וזה הקשר לויטמין D, תשלחו את המטופלים לבדיקה, תשלחו את המטופלים להיחשף לשמש, ותתספו אותם בויטמין D. עכשיו יש המון דיבור על הויטמין D סביב הקורונה, ואני רוצה להגיד את דעתי בעניין הזה. ודעתי בעניין הזה היא חד משמעית, זה לא כל המרבה הרי זה משובח, הוא רעיל, הוא מעמיס על הכבד, לא צריך יותר מ-2000 מיליגרם ליום כמניעה. אולי מישהו חולה או היה חשוף, צריך להגדיל את המינון, אבל גם אז ל3-5 ימים, לא להפציץ מטופלים בויטמין D בשום אופן, והויטמין D של ביוקר הוא מאוד מאוד זמין לגוף, הוא אמולסיה, 5 טיפות מתחת ללשון, 20 דקות בשמש, אין צורך במינונים גבוהים יותר. אין צורך. בהקשר הזה של הדלקת ברמה הפיזית, עוד עניין שחשוב לנו מאוד מאוד לזכור, וזה גם נבדק, אתם יודעים, היום יש אפשרויות לצלם את המוח, ועשו ניסיונות מרתקים בנושא הזה. אבל היום יודעים להגיד שכל טראומה שאנחנו עוברים במהלך החיים שלנו, משאירה צלקת במוח. יש טראומה פיזית, עוד פעם, מכה או תאונה, יש טראומה רגשית שכולנו חווים ברמה כזו או אחרת במהלך החיים שלנו. כל טראומה כזו משאירה צלקת במוח. מה נוצר סביב הצלקת? סביב הצלקת נוצרת דלקת. כי הדרך של הגוף לרפא צלקת היא ליצור דלקת באזור. שוב, כדי לחזק את הקשר בין דלקת לבין דיכאון. וזה מדהים, אני ככה נכנסתי אתכם בקצה קצהו של העניין, אבל יש לי פה ממש ממש הדרכה שלמה, תראו באיזה גודל,
של המדען של ביוקר על הקשר בין דלקת ודיכאון, עם ממש ממש הסברים כימיים. הוא קושר בהדרכה הזו את הדלקת לתסמונות כמו השמנת יתר, אלרגיה, תסמונת מטבולית, זאבת, מחלות מעין דלקתיות, כל אלה בסופו של דבר ולאורך זמן יכולים להוביל את המטופל שלנו לדיכאון, כאשר המקור הראשוני של הבעיה הוא בכלל דלקת. אוקיי, אז זה הנושא של דיכאון, ובואו נדבר על חרדה, כי זה הנושא השני, הכאוב מאוד מאוד מאוד. אז כמו שאמרנו, החרדה, פחד היא משהו שנמצא באמיגדלה, במוח הקטן מאוד, הפנימי ביותר, ודרך אגב המוח הפרימיטיבי, זה מצוי אפילו אצל זוחלים, אצל יונקים, רק הקורטקס, רק המוח החיצוני, זה משהו שקיים אצל האדם. המוח הרגשי והחלק הזה של הפחד, זה משהו שקיים גם בבעלי חיים הפשוטים ביותר, זה מעניין לדעת את זה. חרדה זה סיפור אחר לגמרי, לגמרי מדיכאון, גם הסימפטומים הם שונים לחלוטין, וגם המעורבות של איברים אחרים, חרדה היא סינדרום, שהסימפטומים שלו הם קודם כל חוסר שקט, פחד, פחד שהוא לא תמיד הגיוני, הוא לא תמיד קשור למציאות, הסימפטומים הפיזיים הבולטים הם דופק לב מהיר, הזעת יתר, שינה לא רצופה בלילה, ומעבר בין עייפות ותשישות לחוסר שקט מוחלט, כאשר זה בדרך כלל קורה לא בשעות הגיוניות. זאת אומרת, במקום לקום בבוקר, מלאי אנרגיה, עוז ועזוז, ולחשוב איך אנחנו מעבירים ומעבירות את היום, אנחנו קמות עייפות שישות, וכל החוסר שקט, והאנרגיה והאטרף והרצון לעשות דברים, מופיעים לשעת הערב. מה זה אומר לנו מבחינתנו, כל התיאור הזה שתיארתי כרגע? זה לוקח אותנו באופן ישיר לבלוטת האדרנל. ברוב המקרים, כמובן, כמובן שזה יכול להיות קשור באותה מידה גם לבלוטת הטריס. אבל בעיקר בלוטת האדרנל, כמו שלמדנו, בלוטת האדרנל אמורה להעיר אותנו בבוקר, להוריד הילוך בצהריים ולאפשר לנו לישון בלילה. ומה שקורה אצל החרדתיים, כל שעות הפעילות שלה, כל השעון הביולוגית שלה משתבש. כל ההפרשות של האדרנלין, אדרנל של האדרנלין והקורטיזול של בלוטת האדרנל משובשות. לכן קמים בבוקר עייפים, לכן לא ישנים בלילה, כי יש מחשבות כל הזמן, ויש דופק לב מהיר, ויש התקפים כאלה של חוסר שקט. וכל התפקיד שלנו, כן התורפתי, במצבים האלה, זה להסדיר את פעולת האדרנל, להסדיר את פעולת בלוטת התריס, וכמו שדיברנו בהדרכה קודמת, לייצר סדר יום. כי כל האטרף הזה, כל הבלבלת הזאת בתוך המערכות, נוצרה בגלל שהאנשים או נשים, שלוש שעות בלילה, אוכלים ארוחה אחת ביום, שותים המון המון קפה כדי להישאר ערים, כל הדברים האלה שבעצם אנחנו מנסים לעשות כדי להחזיק את עצמנו ערים ופעילים לאורך שעות ארוכות, מטריפים בסופו של דבר לבלוטת האדרנל. כמובן שסטרס מתמשך, כמובן שעומס של עבודה, תרופות ושינויים הורמונליים,
ושינויים הורמונליים, כמובן שכל אלה מתישים עוד יותר את בלוטת מתישים עוד יותר את בלוטת האדרנל ומחמירים את רק לשים על מיוט לכל מי שיצטרף עכשיו, תודה. איך אנחנו בעצם מסבירים? כמובן שכדאי מאוד לשלוח לבדיקות של בלוטת התריס, כולל TSH, T3, T4 ובדיקת נוגדנים. רק כשאנחנו בודקות את ארבע הפרמטרים האלו, אנחנו יודעות לומר אם היא תקינה או לא תקינה. חלקית. בלוטת האדרנל אין בדיקה זמינה, אנחנו צריכות פשוט לשאול איך את קמה בבוקר, איך את ישנה בלילה, מתי יש נפילת אנרגיה, לשים לב שאין מעורבות גם של נפילת סוכר, שהיא מאוד מאוד מעורבת בכל הסיפור הזה, ולזהות רק על ידי תשאול, וזה קל מאוד, כמו שאמרתי בהדרכות קודמות, בלוטת האדרנל היא בלוטה מדברת, היא מדברת מאוד מאוד סימפטומטית, אנחנו נראה הרבה מצבים של חרדה אחרי לידה בגלל השינויים ההורמונליים, בטח נראה המון מצבים של חרדה שמחמירים בעקבות גיל המעבר, שאז האדרנל תופס את מקום מאוד מאוד גדול בסדר היום שלנו. איך אנחנו תומכות באדרנל? אז קודם כל יש לי בשורה משמחת שהפורמולה שלנו לתמיכה בבלוטת האדרנל שנקראת AD2000, שזו הפורמולה... עוזרת. כל מי שמכיר אותה, היא פשוט נהדרת, היא הייתה חסרה המון המון זמן, וזו פורמולה ספציפית שיודעת לגשת לאדרנל ולהזין אותה. היא נקראת AD2000, אני אראה לכם אותה, היא באתר, אני לא אראה לכם אותה באתר, כי זה לא בדיוק אותו דבר, אני תכף אביא אותה למצלמה. היא מכילה ג'ינסים סיבירי, היא מכילה בטטה, בחומצה פנטוטנית ואבץ ובישת, והיא באמת פורמולה ורכז מתפוח כדי להשיג את החומצה המלית. אני נותנת אותה בדרך כלל כדור אחד בבוקר, הוראות הנטילה של ה-AD2000 הן לא אחידות, כי יש נשים שאוהבות לקחת את זה בבוקר ומגיבות את זה לאורך היום, ויש קבוצת נשים שזה טוב להם לקחת את זה בלילה, זאת אומרת, זה מאוד מאוד תלוי בסייקל של אותה אישה של המחזוריות, הפעילות של האדרנל אצלה, אז אתם תצטרכו, תמיד תתחילו עם אחד בבוקר, במצבים של תשישות קיצונית אפשר לתת פעמיים ביום, בדרך כלל זה לא נדרש, זה אחד בבוקר, אחד בצהריים. ואנחנו משלבות את ה-AD2000 עם ה-NT188, שזו פורמולה שלנו להרגעת עצבים, ואז מה שאנחנו עושות, אנחנו מייעלות את התקשורת בין מערכת העצבים לבין בלוטת האדרנל, שזה הבאג הגדול של אותן חרדתיות. אז קודם כל המוח נח, יש איזשהו שקט ברמת המחשבות, יש עלייה ברמת הייצור של האדרנלין, של הקורטיזול, יש יותר אנרגיה, יותר מוטיבציה, גם אחרי שקמיני נמצא בדיוק בדיוק במשבצת הזו, וזה שינור מאוד מאוד יפה ביחד. אפשר להוסיף לו כמובן את המגה אפה, את האומגה 3, ואז עשינו עבודה מושלמת. בפוספטדיל סטרין, גם במצבי דיכאון וגם במצבי חרדה, אני אשתמש רק עם הטיפולים שהזכרתי קודם, לא עוזרים. זאת אומרת, זה כבר השלב הבא, המתקדם, ולא תמיד, ברוב המקרים, הוא לא נדרש. זאת אומרת, ה-AD וה-NT, ה-AD2000 וה-NT188, יעשו עבודה מדהימה ב-95% מהמקרים. במידה ולא, כי הפגיעה היא כל כך ארוכה, והסיטואציה הרגשית היא כל כך מורכבת, אנחנו עושים גם את הפוספטידיל סרין. אין בעיה. ועוד פעם, מאוד מאוד חשוב בתוך הסיפור הזה לשים לב לבלוטת התריס. עכשיו, איך אנחנו יודעות שבלוטת התריס גם מעורבת בסיפור הזה? אנחנו נראה תהליך של עלייה במשקל או ירידה במשקל. אנחנו נראה נשירת שיער.
אנחנו נראה עניין עם הטמפרטורה. במידה ואתם מזהים, אם על ידי בדיקות ואם על ידי סימפטומים, מעורבות של בלוטת התריס, מאוד מאוד חשוב להוסיף את הטיפות יוד ואת הטיפות סלנום. נכון שברוב המקרים, עבודה על האדרנל תשפיע לחיוב גם על בלוטת התריס. נכון, ואפשר לקחת את הזמן ולחכות. אבל אם המצב הוא אקוטי והאישה לא מתפקדת, והאישה עומדת לפני תרופות פסיכיאטריות ואנחנו רוצות לזרז הליכים, תיתנו את הטיפות יוד וטיפות סלניום, תשפעלו את בלוטת התריס במקביל לבלוטת האדרנל, והגלגלים פשוט יתחילו לנוע הרבה יותר מהר. שאלות עד עכשיו? לא. את ה-AD אפשר לתת גם בדיכאון? בוודאי ובהחלט שכן, אבל הוא גם יעבוד על נושא הדלקת בגלל ההפרשות של הקורטיזול, אבל את חייבת לשלב אותו עם מגה אפה ועם הבוזרגיה, אבל בהחלט הוא ייצור איזושהי תחושה של התקוממות, אין ספק. שוב, אם הדיכאון בא על רקע גיל מעבר ושינויים הורמונליים, אז בכלל אין ספק שאת צריכה לתת את ה-AD על כאן. תודה. הוא הביא אותנו למצב של אין ברירה. אוקיי? ואנחנו נדבר גם על נדודי שינה בלילה, אינסומניה, שזו בעיה קשה, קשה מאוד לטיפול. הקושי שלי כדתורפתית בטיפול נובע בעיקר מזה שהם רגילים ונוטלים כדורי שינה, ומאוד מאוד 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 קשה לרפא, לגמול, להחזיר את הבלוטה במוח שאחראית על השינה, שאחראית על ההפרשות של המלטונין, מאוד מאוד קשה להחזיר אותו לתפקוד, בטח כשהם לוקחים המון המון שנים תרופות שינה שמחולקות היום כמו סוכריות. נדודי שינה, מאוד מאוד חשוב, כשאנחנו באים לטפל בזה, לבחון מה הרקע. זה יכול לנבוע מבלוטת האדרנל, שבגלל סטרס מתמשך, מייצרת את האדרנלין בלילה, בערב, במקום להפריש אותו בבוקר. איך אנחנו יודע שזו היא? כי אותם אנשים יגידו שהם קמים עייפים בבוקר, שהם מדוכדכים, שהם חסרי מוטיבציה, חסרי חשק מיני. זו אינדיקציה שתיקח אותנו באופן ישיר, להגיד, הבעיה שלי פה היא ברמת האדרנל. מצב אחר של נדודי שינה, זה מצב של מחשבות טורדניות, שנכון שזה סוג של חרדה, אבל זה סוג של חרדה שפועל בסביבת המוח יותר, ופחות ברמת האדרנל. אנשים שלוקחים את העבודה לתוך המיטה, והמוח שאמור להיכנס למצב תודעה של שינה, מסרב לעשות את זה, לא מסוגל לעשות את זה. הוא ממשיך לפעול כאילו אנחנו בשעות היום עכשיו, ואז אנחנו ניכנס בעצם לתוך המוח ונעבוד באזורים שלו. המצב השלישי זה מצב שבו נדודי השינה בלילה קשורים להתכווצויות שרירים, עד כאבי שרירים, ואז אנחנו צריכים לשלול את הפיברומיאלגיה, כי הפיברומיאלגיה היא סינדרום שאחד הסימפטומים הבולטים שלו זה נדודי שינה. ואז או שנמצא פעם את הדיכאון, את הכאבי שרירים, את הכאבי גוף המאוד מאוד קשים, ואת הנדודי שינה, או שפשוט התכווצויות שרירים מאוד מאוד קשות בלילה, שיהיו אינדיקציה למחסור במגנזיום, למחסור במינרלים ולמחסור ב-B6. אז בואו נראה איך אנחנו מטפלים בשלושת המצבים האלו. מאוד מאוד חשוב בנדודי שינה לדייק את האבחון, כי אם אתם מדייקות את האבחון, יש לכם הצלחה של 100%. אז כן לשאול שאלות, כן לרדת לרזולוציות, הכל, הכל. לא להגיד יש לו נדודי שינה,
אני אתן לו עכשיו ב-NT 188 להרגעה. לא, כי אם זה בא מהאדרנל זה לא יעזור. ואנחנו כן רוצים, רוצות להצליח, כי ככה אנחנו בונות את הקליניקה שלנו. אז מה עם מצב ואינסומיה, מצב במנפאוזה? יש הרבה נשים שזה אחד התופעות החלקות. בדיוק האדרנל. בול. אמרתי, כשאנחנו מזהים את האדרנל על רקע גיל המעבר, אז הנדודי שינה, גם האובדן זיכרון, יהיה בעצם כתוצאה מפעילות לא סדירה של האדרנלין והקורטיזול. אז אם אנחנו רואים את זה אצל נשים בדרך כלל, אם אנחנו רואים את זה על רקע גיל המעבר, אם אנחנו רואים את זה מלווה בתופעות שאני אמרתי קודם, של חרדה, של דכדוך, של חוסר מוטיבציה, אנחנו הולכות לאדרנל. כאן יש לנו שתי אפשרויות. אחת היא ה-AD2000. אפשרות שנייה שאני מאוד אוהבת, והיא אפילו קצת יותר מרגיעה, זאת אומרת, ה-AD2000 הוא יותר מרים. האפשרות השנייה היא ה-Wild Yam, הבטטה, שיש בה משהו מאוד מאוד מרפא, מאוד מאוד מרגיע. אנחנו נותנים אותה אחד בבוקר, אחד בצהריים. שוב, אנחנו לא נותנים את התמיכה באדרנל בלילה לפני השינה. אנחנו נותנים אותה בבוקר, כדי שהיא תפעיל את האדרנלין בבוקר, ואז אנחנו נוכל לישון בלילה מצד אחד, ולהיות ערניות ביום מצד שני. מאוד מאוד חשוב לשים לב לזה. אז הייתי משלבת את הבטטה עם ה-B6, במצב שאני מזהה בוודאות שזה בא ממקור של אדרנל, זה יעשה עבודה מדהימה. כדור בשם ציטרז, שמכין מגנזיום וקלציום, תמיד יהיה טוב לתת בלילה. זה גם שומר לנו על העצמות, גם אני יודעת שזה ממלא את המאגרים של המגנזיום, אז אני אתן ווילד ים, בטטה, אחד בוקר, אחד צהריים, B6, 5 טיפות בוקר, 5 טיפות ערב, וציטרז אחד לפני השינה, זה מצבים של האדרנל. מצבים שבהם יש מחשבות טורדניות והפגיעה היא באזור המוח, אפשר לשקול את ה-PT-208 שעובד על בלוטת ההיפופיזה, שמאוד קשורה לנושא של השינה, ואת הפוספטדיל סרין. זאת אומרת, אלה שני תוספים שהם טיל מגויית למוח, אפשר לתת את שניהם, אפשר לתת אחד מהם, גם לשלב את זה עם הציטרז, לפני שינה. סליחה, פספסתי, מתי את הפיטי פלוס פוספטידיל סרין? פיטי פעמיים ביום, אחד בוקר בערב. אבל באיזה מצב? המוח, מחשבות, תורדניות, שהמוח לא מצליח לעבור ממצב תודעה של עירות למצב תודעה של שינה. יש איזשהם שלושה שלבים שהוא צריך לעבור, והוא לא מסוגל לעבור. הרבה פעמים, דרך אגב, יש נשים שמצליחות להיכנס למין מצב של חצי שינה, חצי עירות, ולא מסוגלות להיכנס למצב של שינה מוחלטת. יש מטופלות ספציפיות, מטופלים ספציפיות שיתארו את המצב הזה, ואז אנחנו הולכים למוח עם ה-PT-208, שכמובן מאוד מתאים גם מבחינה הורמונלית, פוספטידיל סרין וציטרז לפני שינה. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. זה מתאים גם לא קשור לשינה ל-OCD למשל, לנערות צעירות עם OCD? אני משערת שמאוד כן. מאוד מאוד כן. מאוד, זה היה הטיפול שאני הייתי בוחרת, בהחלט. תודה. המצב השלישי שדיברנו עליו, זה מצב שבו יש התקפצויות שרירים מאוד קשות. דרך אגב, גם ריצה לפיפי בלילה, זה גם איזושהי שליטה. שליטה על השריר שמפעיל את שלפוחית השתן, אפשר בהחלט לראות את זה ככה. אז מצב שבו נשים בעיקר, השלפוחית, מהירה אותם פעמיים, 3-4 פעמים בלילה לפיפי, בהחלט גם הייתי שמה אותה במקום הזה של שרירים, כאשר יש התקפצויות שרירים, או לשלול פיברומיאלגיה, אז אנחנו עובדים עם האפקת מגנזיום, 2 כפיות לפני שינה, B6 וקורט מינרלים. שימו לב במצב הזה לקורט. אסף, אני יכולה לענות אחרי את מוכנית שלי? אוקיי.
הקורט מינרלים, שימו לב מאוד מאוד, הרבה פעמים, הדבר היחיד שהייתי צריכה להוסיף, אחרי שעשיתי טיפולים שונים לבעיות שינה, זה את הקורט מינרלים. הם מאוד מאוד חשובים לתפקוד של עצבים, שרירים, ובמצבים של נדודי שינה, באמת באמת הכניסו אותם לגמרי, לגמרי לפקל שלכם, לחלק מהטיפול. שתי טיפות בבוקר, שתי טיפות לפני שינה. עכשיו, כמו שאתם יודעות, המצבים הם לא נחתכים ככה בסקית. זאת אומרת, יש נשים עם מחשבות תורדניות וחרדה, אז אני אשנה את ה-AD בבוקר אחד, ואת ה-NT188 אחד לפני השינה. זה הכל. שוב, לעשות איזושהי פעילות שהיא פעילות מייצבת. אם זה לא פיברומיאלגיה, ורק התקפציות שרירים, מספיק לתת את הציטרז, שמכין מגנזיום וקלציום, לשלב אותו עם הקורט מינרלי. זאת אומרת, העוצמה של הטיפול, רמת ההשקעה בטיפול, כמובן, כמובן תלויה בחומרה של המצב, במשך הזמן שהם סובלים מהמצב, ואם הם נטלו או לא נטלו כדורים. דבר אחד שחשוב מאוד מאוד לציין, ואני מציינת כמעט בכל הדרכה, בהקשר של נדודי שינה, זה הנושא של הכבד. מטופלים שמתלוננים על זה, שמתעוררים, שימו לב, בין 3-4 לפנות בוקר, כאשר מציינים באופן ספציפי, בשעה הזו, 3-4 לפנות בוקר, אנחנו יודעות שמדובר בכבד. זה קורה המון עכשיו, בעונה הזו של הסתיו, וזה קורה בעונה של האביב. ובכל מקרה, אני מאוד ממליצה לכם, לכן ולכל המטופלים שלכם, בעונות האלה לעשות חודש הפ 194, לרענן את הכבד, לסייע לו בפינוי פסולת החוצה. וממש ממש, כמו ניקוי הבית, בפסח אנחנו עושים את הניקוי כבד הזה, פעמיים בשנה. תמיד בכל הבעיות האלה שדיברנו עליהן היום, בכל הבעיות הרגשיות שדיברנו עליהן היום, לשלוח לבדיקה של ויטמין D, לשלוח לבדיקה של ויטמין B12, לשלוח לבדיקה של תפקוד מלא של בלוטת התריס, זה ייתן לכם איזושהי תמונה מלאה ויכול יותר לדייק את הטיפול שלכם. אני תכף עונה לשאלות בצ'אט. ואנחנו, מה שאנחנו נעשה שבוע הבא, אנחנו עושות הדרכה שלמה על בעיות אכילה, על בולמיה, על אנורקסיה, על כל האלה שלא אוכלות היום גלוטן וזה, ואיך אנחנו בעצם מזהות אם מדובר בבעיות אכילה, ומה אנחנו כנטורופתיות יכולות לעשות כדי לסייע במצבים האלו. שואלים אותי פה בצ'אט, אפשר לשים את האומגה 3 בדבש לילד, ואני עונה שבהחלט, בהחלט, כן. האם האומגה 3 מתאימה למי שלוקח סטטינים ומדללי דם? זו שאלה מאוד מאוד חשובה. היא שואלת גם לגבי ה-AD וגם אני אענה לגבי האומגה 3. אומגה 3 מדלל דם. מותר לתת אותו עד אספירין 75 מיליגרם. מ-100 ומעלה. או כל מדלל דם אחר מהמשפחה של הקומדינים, אסור לתת אומגה 3. אפשר לתת אומגה 3 עם סטטינים, ואפילו רצוי לעשות את זה. לגבי ה-AD2000, מותר לתת אותו גם עם סטטינים וגם עם מדללי דם. וגם תרופות פסיכיאטריות, אין קונטראינדיקציה בין ה-AD2000 לתרופות פסיכיאטריות, לאבדים מהפוספטיביל סטרין, וזה מאוד מאוד חשוב. מה עם הג'ינסינג ולחץ דם? זה ג'ינסינג סיבירי, זה לא ג'ינסינג קוריאני, הוא לא מעלה לחץ דם. אוקיי. אבל התמונה של לחץ דם גבוה, של אותו בן אדם כועס, אדום, עצבני, הוא לא מתאים מלכתחילה ל-AD2000. ה-AD2000 מתאים יותר לאותה אישה מופנמת, חלושה, חרדתית, אותו עלה נידף ברוח, הפולסטילה שאנחנו קוראים לה בהומאופתיה. אז מלכתחילה הוא לא מתאים לטיפוס של הלחץ דם גבוה.
וזהו, זה הזמן שלכם אם יש שאלות נוספות. יש לי. בבקשה. תודה. אם אני רוצה להוריד במרכאות, כן, מציפרלקס, בן אדם שהסברתי לו שזה רק עם רופא ורק שהוא רוצה ולא אני מורידה לו את התרופה, כמה זמן מראש אני נותנת את הפרוטוקול של דיכאון, לפני שהוא מתחיל בכלל לגעת בכדור? לא, נותנת את זה חודש ביחד. ביחד, ואז להתחיל לרדת בהדרגה. בוודאי, בוודאי. חודש שלם את נותנת את זה ביחד. אחר כך יורדים לטריופה. אם זה מישהו שלקח את זה חצי שנה, אז אני לא צריכה חודש. 15 שנה. לא, לא. חודש שלם את נותנת את זה ביחד, בוודאי הוא מודלק כולו. כל מערכות הגוף שלו מודלקות. מעולה, תודה. עוד שאלות, אני אשמח. תחזרי בבקשה על מה שאמרת לקחת לכבד. אחת, אחת, אחת. כן, מיקי. רגע, על ה... לכבד. מה אמרת לקחת? הם... 194. זה כדור שמקרר את הכבד, מנקה את השכבות החיצוניות שלו, לא יוצר ריאקציות גדולות מדי, ומאוד מאוד מסייע במצבים האלה של השינה על רקע הכבד. מי רצתה עוד לשאול? רחל, אמרת על הפוספוטדיל סרין שיש לו קונטרה אינדיקציה לתרופות פסיכיאטריות? אסור לתת פוספוטדיל סרין לתרופות פסיכיאטריות, כי אף אחד לא יודע להגיד עם איזה יחסים מתקיימים ביניהם במוח, שניהם חודרים למוח. וזה לא נבדק. אז מטעמי ביטחון אנחנו אומרים אסור, אבל אני כן, אם זה לתקופה קצרה של חודש, חודש וחצי, זאת אומרת, בתוך תהליך הגמילה, אני כן נותנת את זה ביחד, אבל את לא יכולה לתת את זה לאורך זמן ביחד. אוקיי, שאלה נוספת שיש לנו בצ'ק, Q10, בהמשך לשאלה של האומגה, האם האומגה שלכם עם Q10 טובה לחולי לב, זו השאלה, בוודאי. יש לנו מוצר שנקרא ליפופלקס, הליפופלקס משלב את האומגה שלו שלנו עם, עם Q10, וזה מוצר יהודי לחולי לב, גם הרמה של האומגה שם היא 500, כך שהיא לא מתנגשת עם מדללי אדם, וזה מוצר יהודי לטיפול במצבים קרדיו-בסקולריים. יש פה שאלה לגבי הפוספטידיל, האם הוא יכול להעלות לחץ דם? וזו שאלה מצוינת, כי בכתבים או במחקרים ניתן למצוא אינדיקציות שכן, אני יכולה לומר לך שב-20 השנים שאני עובדת עם הפוספטידיל סרין, ואני עובדת איתו הרבה, מעולם, מעולם לא נתקלתי, בכל מקרה, את תמיד יכולה לתת את הפוספטידיל סרין עם המגנזיום טהורט, אם את חוששת ללחץ דם גבוה, ואז ייווצר איזושהי פעולה מווסתת ביניהם. רציתי לשאול עוד משהו. את דיברת על לקום הרבה פעמים בלילה בגלל השלפוחית שהיא ככה מעוצבבת יותר. אם זה לא קשור ללילה, יש לי אישה שהיא הולכת שלפוחית רגיזה, היא הולכת הרבה לשירותים. נכון, לשלפוחית רגיזה, דרך אגב, הטיפול הקונבנציונלי היום בשלפוחית רגיזה, הוא כדורים לאפילפסיה. זאת אומרת, הם כן מזהים את זה בעיה של עצבנות או יתר פעילות באזורים ספציפיים במוח שמפעילים את שלפוחית השתן. את צריכה קודם כל לשלול זיהום, אם זה זיהום שתן קלבסיאלה או קולי, או קנדידה, לראות אם אין מעורבות של מערכת העיכול, הרבה פעמים לחץ של גז גם יוצר את זה, אם אין מאיר רגיז. אם לא, אז את עובדת עם המגנזיום והפקה והפוספטידיל סרין. זה שני דברים שיכולים בהחלט, בהחלט לעזור במצבים האלה. גם ביום וגם בלילה. אין בעיה בכלל. אוקיי, אז שוב, תודה לכם שהשתתפתם. אני מאוד מאוד ממליצה לכם, אני שלחתי בקבוצה הדרכה מאוד נחמדה שהייתה לנו על שמנים אתרים, אז מי שתתפת. כן, שלח. כדאי לשבת ולצפות. אני אפרסם עוד מעט את גם את ההקלטה שלי של הדרכה היום, וגם את ההקלטה על השמנים האתרים, שהיא מאוד מאוד חביבה וכיפית. שיהיה לכם המשך יום נעים, אנחנו מדברות שבוע. כן. האם אנחנו פה מדברים על שמנים? למה יש לכם כל כך מעט שמנים? לאט לאט. זה שיעורים של משרד הבריאות. הנה עכשיו הג'ירנים. תראי, יש לנו את התערובות. ראיתי, אבל אני עובדתי עם שמנים כבר הרבה זמן, ואני עובדתי להרבה מלבד. אני
יודעת. אז ראיתי, יש לכם, זה נראה איכותי מאוד, אבל אני גם מכירה את נילגיארד עוד מהחנות הראשונה בנילגיארד, אבל לפני שהבנתי מהחיים שלי. לגמרי על זה, לגמרי מגדילות את המגוון, ולהשתמש בתערובות, ואני אעביר לכם את ההדרכה, אני חושבת שעכשיו בחורף, וגם בקורונה, להשתמש בשמנים יותר, זה יהיה הדבר הכי הכי חכם לעשות, ברמת מערכת החיסון. אני יכולה לעשות שאלונה? השאלה הטכנית, על הקטע של, אני כאילו התפספס לי קצת, איך קונים את דרככם, איך הנחות, מבצעים למטפלים, או תאי זה. תהיה אליי בפרטי, ואני בהחלט אשמח לסיים. נכתוב לך בפרטי, סבבה. מעולה, תודה. יופי, המשך יום מקסים, ונפגש שבוע הבא. ביי, תודה. תודה רבה.